שלום, קוראים לי תום. אני עובד במפעל הכפתורים. פעם בא אליי הבוס שלי ושאל אותי, תום, אתה עסוק? אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, תלחץ על הכפתור, ביד ימין. שלום, קוראים לי תום. אני עובד במפעל הכפתורים. פעם בא אליי הבוס שלי ושאל אותי, תום, אתה עסוק? אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, תלחץ על הכפתור, ביד שמאל. שלום, קוראים לי תום. אני עובד במפעל הכפתורים. פעם בא אליי הבוס שלי ושאל אותי, תום, אתה עסוק? אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, תלחץ על הכפתור, ברגל ימין. שלום, קוראים לי תום. אני עובד במפעל הכפתורים. פעם בא אליי הבוס שלי ושאל אותי, תום, אתה עסוק? אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, תלחץ על הכפתור, ברגל שמאל. שלום, קוראים לי תום. אני עובד במפעל הכפתורים. פעם בא אליי הבוס שלי ושאל אותי, תום, אתה עסוק? אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, תלחץ על הכפתור, עם הראש. שלום, קוראים לי תום. אני עובד במפעל הכפתורים. פעם בא אליי הבוס שלי ושאל אותי, תום, אתה עסוק? אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, תלחץ על הכפתור, עם הצוצי. שלום, קוראים לי תום. אני עובד במפעל הכפתורים. פעם בא אליי הבוס שלי ושאל אותי, תום, אתה עסוק? אמרתי לו, כן. אז הוא אמר לי, אתה מפוטר.